It's very sensitive. Your siren is fucking sensitive. Maybe I will wrap it with the tape to make to reduce the sensitivity. It's too sensitive. A little bit less, it's better. It's hot in here. Because it's cold already. They put the heater. Yeah. All right, maybe we take a seat here. There. Yeah. Here it's not clean. So, yeah, here it's clean. Yeah. I'll go and wash my hand. All right. Or maybe. No, someone went inside. I saw it. So maybe first I order. Yeah, you're going. שלום, ערב טוב. יש דגים היום? שניצל דג, יש? שניצל דג, אין שניצל דג. במכונה כתוב שיש. בסדר, יש? לא נגמר? מה שיש בה? עד 10 פתוח היום? עד 10? והכל היום יש או שיש ויש חסרים? הכל? גלידות גם? מילקשק? סבב. שוקרן, יא עזיזה. I just make sure they have fish, so maybe I order a fish burger. במסעדה ארוחת מיני דג
קרוקס. מה? קרוקס אני אוהב. פוטטו, ענבים, סקוויז, פת מיני דאג. אחד, שלוש, שש, שמונה. יש מצנבים? כן, יש. אחלה. שלוש, שש, תשע. תשע, שבע. שלי וגם 1369 וגם 1370 אין סקוויז? אין סקוויז. אה, גזר. אמרתם שלא חסר כלום, שאלתי. טוב. אפשר משהו אחר במקום הסקוויז? במקום הגזר הזה? אין סקוויז, אז אולי משהו אחר. הגזר הזה קשה תמיד, אני לא אוהב את הגזר שלכם. אפשר משהו אחר במקום? זה רק ב... הזמנתי שלוש מנות, אז מה, אני מקבל שלוש גזר? אני רציתי סקוויז. רק קטשופ שמים בתוך הלחמניה? כן.
אז אולי במקום האלה אפשר לקבל רטבים, ברביקיו, רוטב רויאל, שיהיה לנו טעים פחות. ברביקיו, אוקיי. הבנתי עוד שתיים, עוד שתי ארוחות ילדים כאלה, אז נקבל רק את הגזר, אז אם אפשר במקום הגזר, יש עוד רטבים אולי? אחד לביסקוויז? כן. אמרת שאין? רויאל. שוקו. אוקיי. מה, זה קר? למה הפוטטו קר? מה? הפוטטו, מתי יצא? למה הוא קר? הפוטטו, למה הוא קר? אפשר את הפוטטו להחליף לחם? כן. הזמנתי עוד שתי ארוחות ילדים ו... אין סקוויז למטה גם, יש רק גזר. אז במקום זה שיהיה את הרטבים, אם אפשר. בסדר, איזה רטבים רוצים? ברביקיו ורויאל, איזה עוד יש? יש לך רוטב חריף? מומבאי? זה חריף. רוטב רויאל יש? רוטב ברביקיו רויאל יש? תמיד צנדים? קצת נדולה, בסדר, We got one kiddy meal. No, I'm about to get more too. The potato chips is cold. I got it cold. I asked them to change. In the meantime, you eat. Alright, you go to wash. You go to wash. You go eat. And wash. Yeah. So. Hello. את הדג שלהם עם רוטב ברביקיו, קח את הברביקיו הזה.
unfortunately. נשים רוטב ברביקיו בתוך ה... גזם לבט גזם I put barbecue sauce in the fish. It's fine. Are you thirsty? They gave all some sauces that I don't know their type. We will check with the potato. Ah, cute crops. Yeah. This time they gave something nice. They have many kinds of crops that you need to complete. Yeah. We will try to get the potato chips. Ah, they don't have the squeeze, the banana squeeze, so that's why they gave us free of charge the sauces. איזה מספרי הזמנות אלה? איזה מספרי הזמנות אלה, מה שמוכן? מה? 1371. אוקיי, 1370 ו-1369. שנייה. אוקיי.
מעניין מה שעומד שם בצ'יפס, לאיזה הזמנה זה שייך. אני מאוד מקווה שמה שעומד שם בצד זה לא בהזמנה שלי, כי אז בטוח עוד פעם יגיע קר. אתה מוריטור שמראה איזה הזמנות בהכנה, איזה... הוא לא עובד. וזה בטח המוריטור, הוא לא עובד. איזה זמן הזה? זה שלי. זה מיני דג בארוחת ילדים, כן. וחם? לא כל כך חם. זה די קר. נראה, קיבלנו. קצת קר, למה הכל מגיע קר? אני ביקשתי במקום אין סקוויז, נכון? אין. אז ביקשתי לקבל משהו אחר, אפשר? אבל אי אפשר, זה רק לא סקוויז או... אולי רטבים, שיהיה לנו קצת טעים. צריך להגיע לי שלוש פוטטו, יש מצב שהם יגיעו חמים? הפעם, כי אחד זרקו לי כי הוא לא היה חם. זה חם? כן, הפעם זה חם. הזמנתי גם איזה נאגץ, שניצל. זה חם? כן, זה חם, פחות או יותר חם. חסית. הצ'יקן נאגץ שהזמנתי, איפה הוא? הזמנתי עוד ארוחת ילדים, פשוט. מה המספר? 369, מה קורה עם הזמנה 369?
טוב, פחות נוכל את ה... טוב, תודיעו לנו מתי שמוכן. בינתיים נאכל את הצ'יפס לפני שיתקרר. יום, יש ענב! אין ענבים, אנחנו רוצים משהו אחר? אין ענבים? לא. פנטה. אמור להגיע זה של הקרוקס, לא? עם הארוחה? אפשר עוד קש, בבקשה? אפשר עוד קטשופ ועוד קש? אין קטשופ בכלל. מה זה? הזמנו נאגטס בשנייה. מיני קריספ... מיני קריספי צ'יקן, כן. נכון, ברור שלי. קטשופ, כן. תודה. בוא נראה אם זה הגיע חם עד שמגיע הכל. יהיו ארבע? יש ברבקיו? שיהיה ברבקיו. תודה. נראה לי שהבאתם יותר מדי צ'יפס, אני הזמנתי 3 ארוחות ילדים, הבאתם יותר מדי פוטטו, הבאתם 4, הזמנתי 3. טוב? בלבלת. עוד טוב. All right. We got sauces. They have Fanta. They ran out of grapefruit juice. We have potato chips. Let's eat it before it gets cold. It's not very hot already. They don't like to serve the food hot. Let's try the sauces. Those. This is hot. Nice. I think the same, they don't have other design. I choose only crocs. No, it's all crocs, but they have different design. No, I don't think so. They have different design. So how do you know? Well, I don't care about it. You want me to ask to change? Yeah, you change. Other design, they're all crocs. Maybe later, let's eat before the food will get cold. Yeah. Let's drink the Fanta. It's like we're eating in the Indian restaurant. Yeah, yeah, it's they call it Mumbai. They have Mumbai hamburger. This one is too sour. Too sour? This one? No, I think the sauce is nice. Let's use the ketchup. Oh, maybe later. I first want to use those sauces. They are not long lasting. I have another fish schnitzel and another chicken schnitzel.
here. I want to put... Do you like it? Can I put it in the schnitzel? You share? כל החסה יצא החוצה. And the ketchup. Put more. You didn't get tissue? Didn't ask. Good luck to get anything from them. I will... Barely got what we paid for. Not all what we paid for. I asked them before, what the, if they have anything missing, tell me. Before I order. Oh, sorry. The schnitzel. I want this also, this curry. I think this is curry from... They put in their Mega Mumbai hamburgers. So cold. It's nice. Try the curry on the schnitzel also. Yep. So more fish schnitzel. Maybe we pour this to the fish. To all the... We pour it all. Kiddish fish. It's not too hot for you? No. No, maybe we better put only ketchup. You eat some. I want to finish this hot sauce.
How is it with the car? It's good? Here. No, I mean we don't have many to eat, only this one. You got tissue? I will get. What tissue else? Tissue from my. Okay. So those sauces we can use the other time. Yeah, maybe okay. We can use it in KFC. They have ketchup there also. No, but they don't have barbecue. It's hot in here. It's totally the grapefruit is totally depleted. I will have to replace it to Fanta. סליחה? אפשר את המיץ הנביא הזה להחליף לפנטה? הוא מדולל. אפשר את המיץ הנביא להחליף לפנטה? הוא מדולל. אין בו תרכיס בכלל. מה תרכיס? זה עדיף זה. כן, אפשר להחליף לפנטה, הוא מדולל. לא יכול. טוב, מפיות אפשר? אפשר, תרשות. איזה טעם. המיץ ענבים הוא קודם נגמר לכם במכונה, אז אין... זה רק מים. אי אפשר לשתות את זה. המיץ ענבים נגמר לכם במכונה, זה כמעט אין פה מיץ, רק מים. מה מים? זה ענבים, לא מים. אני יודע ענבים, נגמר לכם. מה? יש רקל. כמעט ואין, אין מספיק. אי אפשר לשתות את זה. טוב, אל תחליף. טוב. Try to drink it, it's totally depleted. No, you don't want to. Only gave me tissue. Mm.
It's depleted. It's okay or it's depleted, but what can we do if they don't like to change? So better not argue to them. Yeah. You better ask to change a Crocs that time. Water. We even don't know what water is that. Here, I can put it here. It's not good, so I can put it here. Yeah, all right. Fanta. Alright, let's go to KFC.